החברה שלי נסעה להודו, ולא תכננתי לנסוע להודו לפגוש אותה, אבל אחרי כמה שבועות נורא התגעגעתי, וראיתי שיש לי אפשרות ללכת ולבקר אותה. ושאלתי אותה, אני רוצה שאני אבוא. אמרתי לה, אם את לא רוצה שאני אבוא ואת רוצה את הטיול בשבילך, אני אבין. טיול ראשון, ואני בהודו. התשובה הייתה טיפשון שלי קטן חמוד. ברור שאני רוצה שתבוא. משהו כמו לפני חודש שלחתי לבת זוגי מייל, קניתי כרטיס, הכל בסדר, יש כסף, מלא כסף. אנחנו ניסע אני אבוא אלייך ויהיה לנו ממש כיף. המייל שקיבלתי בתמורה זה, אני לא יכולה לראות אותך, אין לנו עתיד יותר ביחד, תודה רבה שלא. בצורה הכי קרה והכי קרה שיש. מה שעבר עליי כנראה, חלקכם כנראה מבינים, והיום אני נוסע להודו עם המון פחדים, עם המון חששות, עם המון שאלות, אבל אני יודע שאני חייב לנסוע. אני מקווה שיהיה בסדר. וגם אם אני אפגע בצורה הכי חזקה שיש, התיקון יהיה הכי חזק שיש, ואני אהיה מאהב יותר טוב, וחבר יותר טוב. אני לא הולך לחפש את החברה שלי. אני לא הולך לחפש אותה.